פרשת בשלח, עליית ראשון. אמן, ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלשתים, כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים, פן ינחם העם בראותם מלחמה, ושבו מצרימה. ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף, והחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי השביח השביח את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את הסמותיים זיתכם. וישחו מסוכות ויחנו ביתם בקצה המדבר, ואדוני הולך לפניהם יומם, בעמוד ענן לנחותם הדרך, ולילה בעמוד אש להאיר להם ללכת. יומם ולילה לא ימיש, עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, וישובו ויחנו לפני פי החירות בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון נכחו תחנו על הים. ואמר פרעה לבני ישראל, נמוכים הם בארץ אגר עליהם המדבר, וחזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם, וכבדה בפרעה ובכל חילו וידעו מצרים, כי אני אדוני ויעשוכן. ויוגד למלך מצרים, כי ברח העם, ויהפך לבב פרעה ועבדיו אל העם, ויאמרו מזאת עשינו, כי שלחנו את ישראל מעבדנו. ויאסור את רכבו ואת עמו, לקח עמו, ויקח 600 רכב בחור וכל רכב מצרים, ושלישים על כולו. ויחזק אדוני את לב פרעה מלך מצרים, וירדוף אחרי בני ישראל. ובני ישראל יוצאים ביד רמה.